שירותים? עוד לא ראיתי בכלל אם יש שירותים לנכים. אז ככה, ממש לא נראה, ממש לא נראה יפה. דרוש פה ניקיון יותר יסודי. תראו את הברז, חלוד. יש סבון, אבל המתקן לא עובד ואין גם מתקן לנייר ניגוב. נו, בושה וחרפה, בושה וחרפה. היגיינה, היגיינה. היגיינה לחיות אתם עושים יותר מאשר היגיינה לאנשים. חבל, חבל. לתקן, לתקן. אציין בשמחה שהשירותים של הנכים הכי נקיים. אם יעשו את הסטנדרט של השירותים לנכים גם לגברים ונשים, אז הם בהחלט בסדר. אבל שימו לב, גם בשירותים של הנכים לא עובד, כן עובד, לא עובד, כן עובד, כן עובד. אז זהו, זה הסטנדרט. טוב, הפינה של של הדשא שאנשים אמורים לשבת, לאכול, איפה הספסלים? לא ביקשתי על האש, ספסלים לשבת. כמה ספסלים יש פה? יש פה המוני אנשים שנכנסים וזה ספסל אחד מסכן. בושה, בושה, חבל, חבל, חבל. רבותיי, המקום הזה צריך להיות פנינה של תיירות פנים ותיירות חוץ. איך אני אביא את האנשים הכי עשירים בעולם שאני מטייל איתם בארץ, איך אני אביא אותם לפה? מה אני אגיד להם שיש פה? אני לא יודע, אני לא מבין. רבותיי, הנהלה, בחירה, קחו יוזמה ותהפכו את המקום. תהפכו את המקום. תיקחו את כל הרווחים של כל השנה ותשקיעו מחדש.